תראו, אני רוצה ליישר קו ולמען הסר ספק. אני נמצאת בדיונים של הוועדה, אני חברה בה, אני גם נמצאת בדיונים בכל מה שקשור של חלוקת הנשק. אני חושבת שאדם שראוי לשאת נשק, צריך לשאת נשק. המדינה צריכה לאפשר, כי אנחנו במצב, כמו שיושב ראש אמר, חירום לאומי, מלחמה, ובכלל, מאז מבצע שומר חומות, הביטחון האישי פה די ברצפה, צריך לומר, גם לא ממש התרומם, להפך גם התרסק בתקופה האחרונה, ולכן נשיאת הנשק, למען הסר ספק, כי אני גם רואה כל מיני אנשים שמגיבים לי, היא בעיניי ראויה, אבל לאותם אנשים שמותר, ומה שנראה, עומדים בתבחינים. דיון האחרון שהתקיים, נודע לנו שהוגשו 261 אלף בקשות רק בחודשים האלה מפרוץ מאז השבת הטבח ועד השלישי בדצמבר יש 261 אלף. לנתונים שאני קיבלתי ואני מניחה שעידו בטח יעשה סדר, הבנתי שרק 4 נדחו בשל נושאים של רווחה. עכשיו, יש לכך הרבה סיבות. אחד, משרד הרווחה הוא לא חלק מהאירוע. ברגע שניתן את התבחין, יש אישור של משרד הבריאות. מי שמכיר את נושא התבחינים מודע. משרד הרווחה הוא לא באירוע, רק בגלל שהמשטרה יודעת, לצורך העניין, שאם יש, או לאותו אדם שמבקש נשק, יש תיק במשטרה, מן הסתם היא מודיעה.